זיו שורק, ואנחנו יוצאים לדרך כשהפועל תל אביב תתקוף ימינה. באה המחצית הראשונה. הפועל פתח תקווה. מחה כרטיסים במחירים מופחתים כדי להביא עוד ועוד קהל אחרי שתי ההצלחות. וזה מובן. כמה יש להפועל תל אביב, עוד מעט נראה, זה ממש כאן מתחתנו. אבל גם להם יש קהל, והכדור הראשון הולך אל הידיים של קאלד רשלר. שבעה שערים, כובשים הכחולים של פתח תקווה במחזוריים האחרונים. זה יפה. כאן מול הפועל הקור, ובחוץ מול אשדוד. נדמה לי שאם מול הפועל הקור זה היה... רגע, זה... עוד פעם, בעיות עם הפועל תל אביב, בהגנה של הפועל תל אביב. עוד פעם, החזרת כדור לא טובה לשוער. וגם הוא מרחיק לא הכי טוב. לכדור מירקו ארמוש, אקס הפועל תל אביב, אל שחר הירש. הירש עם יכולת מצוינת בתקופה האחרונה, ועכשיו טוקורה. צמד הבלמים טוקורה וצ'ימאזי, יחד עם אורי פסו. זה בעצם מערך של שלושה בלמים. המערך הזה שכולל את פסו ואמבה צ'ימאזי, יחד עם טוקורה. שמירקו ארמוש משחק ממש כמגן שמאלי, והפועל כן. הוא שיחק בתפקיד אחר. סשה, הכדור של אוחיון. יתחיל עם הבלמים וגילי ורמוט מתפנה, מקבל את הכדור עכשיו, יש לו את גוזלן שמחכה במרכז, וורמוט מוציא מזה מה? דבור שואל בחזור הקודם הפועל תל אביב מפסידה בפעם השנייה העונה. בסך הכל יש לו שני ניצחונות ועוד תוצאת תיקו אחת בחמשת המחזורים. אתה ציפית שהם ינצחו את כל החמישה. האמת שכן, מבחינת ההגרלה לא הייתה הגרלה מי יודע מה קשה. וגם... לא, לשחק מול קריית שמונה, אתה רואה שזה לא פשוט. לא, בוודאי שזה לא פשוט, אבל נגד ביתר בבית זה כבר, זה כבר כואב. כאן אני מסכים איתך, זה כבר סיפור אחר. וזה בעצם מה שעשה את ההבדל, כי אם הפועל תל אביב הייתה משיגה תוצאה אחרת, המשחק הזה שינה לחלוטין את דעת הקהל של האוהדים, כי עד המשחק הזה הכל היה בסדר, כביכול. לא, לא, לא שבסדר, הם לא דיברו על זה שהקבוצה לא משחקת טוב, דיברו על זה שהקבוצה לא מאורגנת כמו שצריך, דיברו על זה שההגנה לא מי יודע מה. אבל כמו שאמרת, העבירו את זה, אבל להפסיד בבית ולביתר ירושלים, ובאיזה צורה גם להפסיד, זה גם היה מכה קשה לאוהדים של הפועל תל אביב. כדור חוץ לאדומים. לקח את הכדור אל היג'ה. ארבע דקות. סשה. אחורה אל פלאח. פלאח בכדור ארוך. אבו אליג'ה. עוד מסירה, זה לא עובד. עכשיו פתח תקווה. אבו זיאד. כדור ארוך עכשיו אל חוגי בתוך הרחבה. יהיה כדור של הפועל תל אביב, אלטמן. זה שעושה את העבירה.
רמי אלטמן בן 20. עדיין נשאר העונה. הכדור של סשה. עכשיו הוא חיון. מי שעושה את התנועה הוא אל-היג'ה, ואל-היג'ה לא מגיע ראשון לכדור, אורמוש יוצא קדימה. חסימה טובה של אורמוש. עכשיו אלטמן. הטעיה. הכדור של אבו זיד. אבו זיד בא ממכבי תל אביב, הוא מרגיש טוב פה. נכון שהקבוצה התחילה לא טוב, אבל הוא מרגיש מצוין פה, הוא מפקיע גם שערים, ומבשל שערים. המקום שלו בקבוצה הזאת הוא מאוד מרכזי. אילן ברון, רשם שני ניצחונות ראשונים כמאמן בליגת ווינר, ובא לו, יש לו תיאבון, הוא רוצה עוד. האם היום דני עמוס ייתן לו עוד? אלטמן. חמישה ברחבה. הכדור! כמעט מתלבש על הרגל של טוקורה. הזדמנות גדולה ראשונה של הפועל פתח תקווה הולכת לאיבוד. כשדורחוי מוריד את הראש, וטוקורה מגיע לא טוב לכדור. זה לא יכול להיות, לא יכול להיות, כן, שיתנו לשחקן להגיע ממרחק של 5 מטרים במזל. הוא לא האמין שיגיע לכדור הזה. אם היה קצת מאמין, היה בא יותר מוכן, ואז מכניס את הרגל נכון, והכדור לא עולה לנו מעלה. זה המאזן של דום, כמו ברון, עם עונה ראשונה. זה מאמן בליגה הבכירה. אלי היג'ה. יחזקאל עובר. יחזקאל יש שניים בתוך הרחבה, כדור מצוין! וזה הולך לקרן, יופי של מהלך של שגיב יחזקאל. שגיב יחזקאל עבר אותו בצורה מאוד יפה והכניס כדור מאוד מסוכן, אבל הייתה שם גלישה גדולה, שאני בטוח שהוא מנע שער בגלישה הזאת. אם לא, זה מגיע לגוזלן לבד. הנה בא כדור הקרן של אוחיון. עכשיו עלייה טובה של פלאח. כדור הזה מורחק, צ'ימאזי היה שם. ואלטמן. מרגיש טוב אלטמן. כדור טוב. עכשיו שחר הירש. ולהירש יש כוח פריצה ויש לו רגל שמאל. אבל הכדור שלו לא מספיק חזק ונעצר שם. יש בלמים שלא מספיק מרוכזים, ומכדור כזה, במקום להעיף אותו למעלה, אז הוא נותן להפועל פתח תקווה קרן. כן, זה היה איקנדה. עומרי אלטמן. טוקורה שוב עולה, גם אורי פסו. כדור קצר של אלטמן, מקבל אותו בחזרה. והוא... מאבד את הכדור בצורה לא ברורה, אבל תראו את שחריש ויש עבירה. אתה מבין? עבודת החילוץ הייתה של דור כוכב. ותשע דקות. הפועל פתח תקווה פותחת עם הרבה מוטיבציה. בינתיים בלי דיוק. אבל עוד כדור חופשי. של אלטמן, עמוס דרוך, והכדור הזה לא טוב. כמה מהר הפועל תל אביב יכולה לצאת קדימה, אין לה אף אחד, וורמוט הוא אמנם שחקן מוכשר, אבל לא כזה מהיר. זיו, אנחנו איתך. כן, לירן, אז קודם כל דיברתם על שוב המצבים המביכים בהגנה של הפועל תל אביב, ומה שאולי מתאר מעל הכל, איקנדה מגיע, מנצל את ההזדמנות שהיה קרן לקבוצה שלו ושואל את אסי דום, את מי אני שומר בקרן? ודום מסתובב לספסל ושואל את הספסל, את מי הוא אמור לשמור בקרן? זה מראה עד כמה המצב קשה בהגנת הפועל תל אביב. הם לא סגורים פשוט על הדברים האלה, ודבר נוסף שמעסיק היום את אנשי הפועל תל אביב, הדרבי רק בעוד 4 ימים, אבל סגת הכרטיסים על הפרק, 1,700 כרטיסים לשער 8, זה מה שרוצים בעמותת האוהדים, אבל בקבוצה רוצים להרוויח כסף, ונתנו לאוהדים עד מחר בצהריים, לרכוש את הכמות הזו, ונוסף עוד 1,500 כרטיסים בשערים אחרים, כדי שבאמת,
באמת הפועל תל אביב או עדי הפועל ישבו בשער 8. אם זה לא יקרה, אנחנו נראה את שער 8 צהוב, כמו בגביע הטוטו. רגע, אתה מעצבן פה את ג'ימי, שנייה, רגע, דקה, ג'ימי, תרגע. עכשיו, כן, עכשיו אתה יכול לדבר. תגיד לי, איפה ראית בעולם? איפה ראית בעולם שקבוצה או הנהלת קבוצה מאיימת על האוהדים שלה? אם אתם לא קונים, אם אתם לא מביאים, אם אתם לא עושים ככה... הם רוצים, צריכים כסף, ג'ימי, הם צריכים, כולם צריכים כסף, כולם... הנה הכדור עולה עכשיו, שחר הירש ממתין שם. כולם צריכים כסף, אבל אי אפשר לבוא לאוהדים כאלה, אוהדים שרצים אחרי הקבוצה, אוהדים שעושים כל כך הרבה למען הקבוצה, גם בזמנים קשים, גם בזמן שהקבוצה בפיגור של 3-0, מעודדים את הקבוצה שלהם כאילו הם מובילים 5-0, לבוא ולאיים על האוהדים, הנהלה, אלוהים, אתם צריכים לעזור לאוהדים, לבקש מהם, תשפקו. מה זה לעזור? אבל עוד 3 ימים. עוד 3 ימים, בסדר, עוד 3 ימים. תנו להם את 3 הימים האלה, הם ימכרו את הכרטיסים האלה. אי אפשר לאיים עליהם. הם עלולים להפסיד את הכרטיסים של אוהדי מכבי. לא, הם לא יפסידו את הכרטיסים, אוהדי הפועל ידעו איך... תשמע, מי שצריך למכור את הכרטיסים זה הנהלה, והיא צריכה לעשות שיווק מספיק טוב בכדי למכור את הכרטיסים האלה. טוב, הדיון הזה כמובן ברור לאן הוא הולך, וכרגע לפחות, ונראה כאילו הפועל תל אביב כבר החליטה. והאולטימטום הוא זהו. תשמע, החליטה. אתה פה תל אביב רוצה למכור את הכרטיסים ולא משנה. בסדר, אז ראינו שבוע שעבר כשמכרו את הכרטיסים לביתר ירושלים, ראינו את ההשפעה שלהם במגרש, אז עכשיו בדרבי זה יהיה עוד יותר גרוע. זה מה שקורה. צריך כסף במועדון, זה מה שקורה. אסי דום בינתיים מביט בנעשה. מה לגבי הקרן? אין לך... אולי ידע מי שומר? אולי ידע מי שומר על... מי שומר על מי בכדור הקרן? בדקתי עם האנשים שלי, עוד לא גיליתי. הורמוש, מעמיד את הכדור עכשיו! זה הולך אל דני עמוס. טוב, אבל הספסל יודעים. תשמע, יש צוות, יש צוות. כן, כן. יש צוות, יש מאמן הגנה. הם יודעים, אבל המאמן הראשי לא יודע. הפועל תל אביב, יוצאת קדימה לעוד התקפה. 12 דקות במשחק הזה. ורמוט. זה הולך לאיבוד. תשמע, בינתיים, בשתי הדקות האלה שדיסקסנו על העניינים שמסביב, אנחנו ממשיכים לראות את הפועל פתח תקווה מנסה, הפועל תל אביב מנסה עם המתפרצות, כמו זו, שנעצרת אצל אמפה. כדור אדום. ליאור לוי שוב יזכה להניף את כדור החוץ ולזרוק אותו לעבר זגורי. זגורי מנסה למצוא שם את גוזלן, גם בפעולה הזו לא עולה יפה. אולי עכשיו. ישראל זגורי. עושה את זה יפה. מעלה את הכדור. זה לא כל כך עולה. סשה מנסה, וזאת תהיה קרן של זגורי. האיש החמיץ את הפנדל בבלומפילד לפני כמה ימים. עכשיו עושה פעולה טובה. קרן קצרה, ורמוט עכשיו, ורמוט מעלה את הכדור יפה, וזה נכנס! 1-0 הפועל תל אביב! גילי ורמוט עם כדור מצוין אל הראש של שגיב יחזקאל. אני לא בטוח שזה לא היה נכנס אגב, אבל... לא, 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 אבל אחי תשמע, הכי בטוח שגיב יחזקאל עומד שם, מה הוא יעזור? גם יש לו חצי מטר מה... הלך, נדמה לי פנימה, אבל יש לי לוח חוזר כדי לבדוק. בכל מקרה פעולה נהדרת של גילי ורמוט.
ויחזקן נמצא שם כדי לנגוח פנימה. אין נבדל, שער של יחזקן. מהלך מעולה של גילי גרמוט, של גילי ורמוט. מזכיר לך את הזמנים היותר טובים שלו, ולא את העונה הזאת שלא כל כך מוצלחת, לא מבחינתו ומבחינת הפועל תל אביב. אבל זה מה שגילי יודע לעשות. זה גילי ורמוט שלוקח כדור ועובר שחקן ומכניס כדור מצוין לשגיב יחזקאל הצעיר והטוב, ועושה מזה שער יפה. אז הנה, בינתיים הפועל תל אביב עונה במגרש. ראינו את ברקוביץ', יכול להיות קצת יותר רגוע, עכשיו גם הביטחון, ובצד האדום, השמפייה, זגורי, זיו אדלר, יעזור לזגורי לקום. מה, נתן לו שם בומבה. אין כאן כרטיס צהוב, ויש התקפה מהירה שמתחילו חיות. יחזקאל. תגיד יחזקאל, הופעה שלישית, שער בכורה. ילד בן 19. הוא גם שחקן טוב, הוא מהיר, הוא חוצפן חיובי אפילו, הייתי אומר. הוא הולך, מנסה ללכת כל הזמן לכיוון השער. לא מפחד לבעוט לשער, וגם במצבים לא מיודעים. גילי ורמוט. מסתבך, אתה מצליח להעביר את הכדור טוב עכשיו. כן, גם הפועל פתח תקווה הבינו שלא צריך לתת לוורמוט יותר מדי חופש, אז הם נותנים לו להרגיש אותם. תראה כמה שער אחד משנה את התמונה. תראה כמה שער אחד נותן ביטחון לקבוצה באדום. והנה היציאה קדימה. זהו זגורי. זגורי לא מצליח להעלות את הכדור. משה אוחיון. הפועל תל אביב במצב הזה, אחרי שהובילה מובילה 1-0, צריכה עכשיו ללחוץ עוד יותר ממה שלחצה עד עכשיו, כן, וצריכה לנסות להשיג את השער השני בכדי להרוג את המשחק. אבל אם ימשיכו לשחק עכשיו את כל הרוחב הזה ואחורה ולשוער, הנה, לא רוחב, אלא הרבה עומק. הנה העומק, והנה הכדור, לא מגיע אל הכתובת. ורמוט מדרבל קצת יותר מדי. סגורי מנסה לבעוט, גם הוא ביטה לא טובה, אבל הפועל תל אביב נראית טוב, שולטת בעניינים. סארי פלח עכשיו. אולי עכשיו פתח תקווה תצא קדימה. גם לא. אבל אדלר שולט לעבור. ואתה יודע שבמשחקים של זיו אדלר, עד כה, שני משחקים הוא שפט העונה, פעמיים 3-2. בסדר. פעם באר שבע מול מכבי תל אביב, והפועל חיפה מול נתניה, אז... אני קונה. חמישה שערים. זו המטרה. המשחק עוד צעיר, ויש סיכוי לעוד שערים. אנחנו לא נסתפק בזה. כן, משחק עם קצב טוב. פתח תקווה מנסה להשתחרר מהלם השער שספגה. כדור של פלח. אבו אליג'ה. הנה אוחיון, מקבל בחזרה. גילי ורמוט מבקש, שוורמוט מרגיש טוב. רואים את זה על כל הקבוצה. אבל הבעלים זה לא מצליח להשתלט, ואורמוש עושה עבודה טובה באגף שמאל. עד גילי ורמוט. ולוורמוט יש שתי אוציות הרחבה, אחד יחזקאל, השני קוסלן! זה גילי ורמוט שלוקח כדורים ובא דרך האגף, נכנס, חודר, מכניס כדורים טובים, שזה, אתה יודע, אם ימשיכו בקצב הזה, הפועל תל אביב וגילי ידע להכניס וקצת יותר ערנות מגוזלן, יכל לעשות מזה שעה. אז בינתיים, כמעט 20 דקות, והנה הטעות שחיכה לחוגי בתוך הרחבה, אבל היא כן את המנקה, ומצליח להרחיק.
הפועל תל אביב צריכה להימנע מהחזרות הכדורים. הם לא רואים וידאו. שבוע שעבר ראינו כמה מבוכה היה במשחק שלהם בגלל החזרת הכדורים. עכשיו זה גורי. מעלה את זה. שוב יחזקאל מאיים. בחור מסוכן. חוזרים אחורה, איקנדה. 20 דקות. הפעם האחרונה שהפועל תל אביב הצליחה לנצח 3 משחקים ברצף. זה קרה אי שם. מזגורי, מזגורי יש זמן, ומעלה את הכדור לא טוב. קלד רשלר. אז התחלתי ואמרתי שאחרי שני המשחקים לא ניצחון, פועל תל אביב מקווה לו להיקלע לעוד אחד כזה, זה קרה לה בפעם האחרונה בחודש פברואר, ששלושה משחקים בלי, היא פותחת טוב, ומתרחקת מהסטטיסטיקה הזו, אבל זה עוד רחוק. מאוד רחוק, ובינתיים הפועל פתח תקווה שוב מנסה, האם אלטמן? אלטמן יש את חוגי לידו, יש את אורמוש בצד שמאל, אורמוש מקבל, מעביר את הכדור. אורמוש מציג. מה אורמוש עושה לו ברור, אורמוש, משחק טוב עד כה לאורמוש. בואו נראה את גוזלן. שוב שובל גוזלן, יוצא קדימה, יחזקאל. עכשיו אוחיון. הנעת הכדור של הפועל תל אביב. שרי פלח. ורמוט. ועכשיו אוחיון. שוב הנעת כדור טובה, סשה מעביר את הכדור. והנה גוזלן בתוך הרחבה. הייתה הכשלה? יחזקאל כמובן זה היה. האם הייתה הכשלה? עוד מעט נראה את זה שוב. בכל מקרה, אדלר אומר שלא. בוא נראה. שגיב יחזקאל. מה? זו לא עבירה? זו לא עבירה. השתלטות על כדור עם הרבה כוח, אבל לדעתי זה כוח שנקרא עבירה. ועכשיו הירש, והירש מצליח להשתלט ובועט את הכדור. הילד הזה מהלך נתח של הירש. הילד הזה מסוכן, הוא שחקן, ראית באיזה כוח ובאיזה מהירות נכנס, לא מפחד, נכנס דרך המרכז, שם את הכוח רק הביתה. לא הייתה מדויקת. אתה זוכר את אבא שלו? באמת? שמה? לא, זה רק מסיפורים. מסיפורים? לא, אני הספקתי לשחק נגדו גם, גם לשחק קצת במכבי יפו, אם אני לא טועה. כן, חלוץ מכבי חיפה, אחד מהגדולים, נתן הירש. עכשיו, זגורי, בואו נראה את הפועל תל אביב. היא מרגישה טוב, היא רוצה עוד שער. הנה הכדור לזגורי, זגורי. לא מרוכז בינתיים במשחק הזה. הפועל תל אביב מרגישה טוב והיא לוחצת, כן? מגיעה לשער, עדיין לא מסכנת, אבל בואו לא נשכח שהפועל פתח תקווה גם אחרי ה-1-0 הזה פתאום יש רפיון והם נותנים להפועל תל אביב לשחק. אנחנו בדקה 25 של המשחק הזה. מחכים שהפועל פתח תקווה תתעורר. בינתיים היא מנסה, אבל לא מספיק חדים בחבר'ה בכחול. טוקורה משתלט על הכדור, מעביר אותו. משחק מאוד מאוזן. חזק מאוד, טוקורה.
הרחב מעביר את זה. ועכשיו אלטמן. ויש שניים ברחבה שמחכים. והנה הכדור של חוגי. וחוגי לא מצליח לעשות מזה צ'יפ קטן ברגל ימין. אל הפינה הרחוקה. לא מצליח לעשות את זה. שוב פעם, התקפה מצד שמאל של הפועל תל אביב, הכנסת כדור מצוינת. במזל, במזל, חוגי הכדור לא התלבש לו, כי אם הוא שם את הרגל נכון, זה שער במיליון אחוז. דני עמוס בועט גבוה ורחוק. זה מגיע על ראש אדום, אבל ישר כוכב משתלט על הכדור. שוב הירש. חוזרים אחורה, זיו, מה שלום אסידום? אסידום הוא מרוצה מהיתרון, אבל כועס בעיקר על ישראל זגורי, טוען שהוא לא מרוכז מתחילת המשחק, ואולי המהלך האחרון שלו מראה על כך יותר, שלך לירן? כן, בוא נהיה עם המצב הזה, לא. אין מצב כאן לפועל פתח תקווה, ויש את ורמוט, אבל אורמוש ראשון, זיו, אנחנו איתך. ובעיקר המהלך של ישראל זגור, הוא אומר, אתה חייב להיות מרוכז, לעצור את הכדור, לבעוט טוב לשער, לא לאבד כל כך הרבה כדורים. ואם רק להשלים את הדיווח הקודם לירן וג'ימי, מה שאולי יצבן לג'ימי עוד קצת, מבחינת הכרטיסים לקראת הדרבי, אז בהפועל תל אביב החליטו בתחילת העונה של מחלקת הנוער של חליאן. הנה זגורי, ולזגורי יש שתי אופציות, ושוב, זגורי טועה, ואני מסכים אגב עם אסידום. אני מסכים עם אסידום. זגורי לא במשחק בינתיים, הוא אומנם מקבל הרבה את הכדור, מאבד הרבה כדורים, אבל בינתיים לא מדייק, בשום מהלך. הכדור של אורמוש. משחק עם קצב נהדר, אורמוש בועט ברגל ימין, זה הולך החוצה ואנחנו ניתן לך זיו להשלים. כן, עניין הכרטיסים, אז בהפועל תל אביב החליטו בתחילת העונה שבמשחקים הגדולים מול חמש הקבוצות הגדולות לא מקצים כרטיסים למחלקת הנוער, 500 ילדים שבדרך כלל יושבים בשער 8, וזה גם מה שצפוי לקרות בדרבי, מה שמאוד מרגיז את עמותת האוהדים. קובי סיטי רוכש 500 כרטיסים לילדים והם כן יגיעו לדרבי. אז הנה בינתיים סגיב יחזקאל עכשיו בתוך הרחבה, פועט אל השער! סגיב יחזקאל פשוט מצוין עד כה. שוב הזדמנות גדולה שלו, אבל אהבתי את הפעולה. כן, אין ספק. אמרתי לך, הילד הזה חוצפן, וחוצפן חיובי, הוא לא מפחד, הוא לא עושה חשבון לבלמים, אפילו יותר מבוגרים ממנו, יותר חזקים ממנו, מנסה לעבור, מנסה להגיע, למקסם את המצב, ובמקרה הזה הוא עבר אותו טוב, אבל הביתה לא הייתה מספיק מדויקת. בקשר לכרטיסים למחלקת הנוער, אתה שמעת בחיים שלך שקבוצה בוגרת לא יכולה לתת למחלקת הנוער שלה כרטיסים? מה זה במשחקים הגדולים? אני דיברתי עם חלק מההורים של הילדים האלה, וכל ההורים האלה אמרו שבתחילת העונה שילמו 3,600 שקל. לא, אתה צודק. כן? אבל לא בדרבי. לא בדרבי? לא, בדרבי אפשר... נגד מכבי פתח תקווה, נגד הפועל פתח תקווה. לא, נגד כל... בדרבי אפשר... לא, לא. ככה אני חושב. ואיך? אבל... תגיד לי, שחקני נוער, תגיד לי, שנה הבאה... לא, הבא, שחקני את... הנוער כן, אבל אתה יודע, אם... 500 כרטיסים עכשיו? יופי, 500 כרטיסים, כן, צריך בן אדם... נכון שקובי סידי אוהד הפועל ותרם מדי פעם להפועל תל אביב, אבל מחלקת נוער שלך... לא, אני מסכים איתך, אבל להקצות 100 כרטיסים לדרבי. במשחקים אחרים קצת יותר. אבל בוא נהיה עם המשחק עכשיו, עם הפועל פתח תקווה. כשקובי מוסה מתנהל עם הכדור, משאיר אותו ימינה, ומוסה מקבל בחזרה, ומוסה יכול לבעוט, זה מה שהוא עושה! יופי של התקפה של הבחורים בכחול. דני עמוס במקום. זה שוב פעם, הפועל תל אביב בצד ההגנתי לא מספיק טובה, נותנת לחלוצים של הפועל פתח תקווה, כבר הגיעו לשלושה מצבים של בעיטה לשער ואפילו הפקעת שער. במקרה פעמיים פספסו, ופה במקרה הזה דני עמוס הציל. אבל אם זה יימשך ככה, אני בטוח שבסופו של דבר פתח תקווה תשפה. טוקורה רוצה להגיע לכדור, לא מצליח, יש שם נגיעת יד, אבל זיו אדלר אומר, חבר'ה, זה שיחק ביד וזה לא פנדל, ואני מסכים איתו. עוד מעט נראה את זה שוב. בינתיים שחר הירש נאבק שם עם מיקנדה, והירש זוכה בכדור, אבל המקדמה שלו חזקה מדי. והנה היציאה קדימה.
חזקן. יש פה משחק, קצב מצוין. קצב טוב, כן, כן. גם, אתה יודע, גם פה מצב, שם מצב, אבל קצב טוב. הנה, בוא נשמע אותך, ג'ימי. אני חושב שאין כאן נגיעת יד, זה פגע. כן. היד, לא במתכוון, בצורה שבאמת, לדעתי, מצדיקה את ההחלטה של אדלר. עכשיו, יש כאן כדור, כן. הנה בא כדור הקרן. שוב תוקורה, האיום הכי גדול בתוך הרחבה, אבל הכדור לא מגיע אליו. דור כוכב פנוי, הכדור לא מגיע גם אליו. וזה כדור חוץ. אנחנו עברנו את קו 30 הדקות, שליש ראשון. עובר בהצטיינות מבחינתי במשחק הזה. כן, כן. יש קצב. הקצב טוב, שתי הקבוצות עושות הרבה תנועה, ויש פה ושם מצבים. זה מספק אותנו, בוא נגיד. עכשיו תוקורה. אורמוש. ואורמוש. עכשיו ברגל ימין. והנה כוכב. עד כה מירקו אורמוש מול האקסיט. מצוין. והנה בא הכדור. טוקורה! הולך אל עמוס. ואיקנדה נותן עוד ביתה גבוה, גבוה. רק שלא יתקרב לאזור של מישהו בכחול, הנה הכדור עולה, תראה טוקורה. הכנסת כדור, אף אחד לא שחייך את השחקן הכי גבוה במגרש והכי יודע לנטר. ולהפועל תל אביב יש לה כמה שחקנים גבוהים שם שיכולים לקחת את הכדור. צריכים לקחת. הנה בא כדור של מוסה. מזלו של דני עמוס שהנגיחה הייתה למרכז השער ולא לצד. נגח טוב ונגח חזק. הכל יכול לקרות בינתיים במשחק הזה. הפועל פתח תקווה עם 8 איומים כבר. והפועל תל אביב היו רק 3. אחד מהם הסתיים עם שער. הנה איקנדה. סשה. עשה שם. יש שם שחקן פגוע. אני חושב שזה אלטמן? אלטמן. כן. כן. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק ולהשתתף בבחירת השחקן המצטיין. אחד מכם הצופים יזכה נופש בקלאבות אל אלעד. קבוצת חג'אג' הבונה את מגדלי הארבעה, מגדלי המשרדים היוקרתיים בישראל. מובילים את מהפכת הלד. מחסני תאורה. מימין, איפקו דיילי. משמאל, גם אין מתחרים. המסחרית היחידה במשקל של עד 7 טון. אלטמן מתאושש, והנה אוהדים באדום. זיו, אנחנו שוב איתך. אסי דום כועס מאוד על השוער שלו, על דני עמוס. דיברנו בתחילת השידור על החיזוקים שהוא קיבל במהלך השבוע, גם מדום, גם מברקוביץ', וכנראה הם ידעו למה. הוא פשוט לא יוצא, מסתובב דום פעמיים לספסל בשתי הרמות האחרונות למרכז הרחבה, ואומר ליושבי הספסל למה הוא לא יוצא, למה הוא תקוע בשער כל הזמן. והנה, זה מה שאנחנו רואים מהשוער של הפועל תל אביב הערב. שאלה נכונה וטובה, אבל למה שחקני ההגנה שלו... עכשיו הוא יוצא, ועכשיו הוא כמעט סופג. אולי כדאי שישאר על הקו. תראה מה קרה כשהוא יצא. זה המזל שלו. שימו לב מה קורה עכשיו, כשהפועל תל אביב כמעט סופג את שער עצמי. סארי פלח מחזיר לאחור, לא רואה איפה נמצא דני עמוס.
וזה כמעט, כמעט, כמעט מבוכה גדולה לעמוס. במזל היה שם. והנה קובי מוסה. האם פתח תקווה תכבוש כאן? זה היה האיום התשיעי שלה ב-35 דקות. היא ראויה כאן לשער שוויון בדקות האלה. למרות שהיא בפיגור, אבל פתח תקווה מגיעה להרבה מצבים. אמרנו, אסי דום שאל למה הוא לא יוצא. הוא צריך גם לשאול למה... שחר הירש בועט את זה החוצה. הוא צריך לשאול גם למה תקורה, השחקן הכי גבוה במגרש, הוא עומד ב-6 מטר לבד, ואף אחד לא חוסם אותו. אלון, מה שלום עידן ברון? תשמע, הספסל פה של פתח תקווה בטירוף, הם אומרים, זה לא יאומן. איזה מזל יש להפועל תל אביב וכמה חוסר מזל יש לנו. מעבר לזה אני יכול להגיד לכם שלגבי הקהל, בהפועל פתח תקווה החליטו על מחיר של 50 שקלים לנוער, חיילים, מבוגרים, ו10 שקלים לילדים. אחרי שבמשחקים הקודמים הכניסה כאן הייתה בחינם. 2,800 אוהדים מפתח תקווה מגיעים לכאן, ועוד 1,800 מהפועל תל אביב, סך הכל 4,600 אוהדים. ועוד דבר, דור כוכב יש לו איזושהי בעיה עם הנעליים, וביקש שיביאו את הנעליים הנוספות שלו מחדר ההלבשה לכאן. אולי נראה חילוף של נעליים בקרוב. נעצור הכל ונראה את הטקס. יש לו נעליים צהובות, עכשיו יביאו לו את הכחולות אולי. גוזלן על הדשא. תקורה שחקן חזק. אתה אומר שובל גוזלן עד כה בהפועל תל אביב? תשמע, אתה יודע מה, אני לא יכול לבוא אליו בטענות. נכון שהמספרים הם לא מספיק מספקים, אבל הוא לא מקבל כדורים, הוא עושה תנועה. אני רואה שחקן שרוצה, אני רואה שחקן שעושה מאמצים, פותח לצדדים, מנסה, עושה, אבל לא מקבל מספיק כדורים. אולי עכשיו הוא יקבל כדור, או חיון בועט אל השער. זה הולך אל קאלד רשלר, קשה להפתיע את קאלד רשלר בכדור כזה. אוחיון בילדותו ראה הרבה את הגול של צ'רלי אנקוס. וניסה גם. ו-600 צופים. טוב, 1,800 צופים הביאה פה את תל אביב למשחק חוץ, למרות שבנוסק גבי חזקל עדיין עם הכדור, נשחרר את זה, ואל היג'ה מגיע חזק מדי. תשמע, זה לא ממש משחק חוץ להפועל תל אביב, זה נמצא חצי מטר מתל אביב. אני לא יודע אם לתת מחמאה או לא. לא, לקה, אי אפשר לא לתת מחמאה. אני לא מכיר הרבה קבוצות היום. בואו נגיד חוץ משלושת הקבוצות, מכבי... 1,800 איש קנו כרטיס, יפה. אבל קבוצה כמו הפועל תל אביב אולי אפילו יכולה להביא יותר. כשזה נמצא ממש ממש קרוב לבית, והמושבה קרובה לתל אביב. אבל אתה יודע... אנשים... אנשים מוכזבים. כן, מוכזבים ולא... הם בא. עכשיו דור כוכב. הכוכב מעביר את הכדור, לא מספיק טוב. עם הנעליים הירוקות, זה לא זה. מירקו אורמוש יתחיל עוד התקפה, כשאנחנו מתחילים את הדקה 40 במושבה 1-0 להפועל תל אביב. שער של סגיב יחזקאל. הפועל תל אביב פתחה טוב, הפועל פתח תקווה עכשיו הרבה יותר בעניינים, ויש לנו גם ממטרים. למי זה יעזור הגשם הזה? הנה היא קנדה.
הייתי ברק, כן, והרם עוד מעט החריש פה אוזניים. הבטיחו לנו גשם. יום ראשון, הדרבי הגדול של מנצ'סטר, סיטי מול יונייטד. והאופן שלנו מתחיל החל מהשעה 3. יום גדול באנגליה. והנה חסן אבוזה. לא ראיתי אותו מספיק. כן, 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 כן. במחצה הזה הוא עוד לא זה, אבל פה עשה יפה עכשיו. בלת כדור פה בא. הייתי עוד לא ראיתי אותו מצטרף מספיק. כן, כן. בחלק הקדמי. טוב, יש כנראה מספיק חבר'ה שם שיודעים לעשות את העבודה, אבל בינתיים לא במשחק הזה. כן, עוד זווית על הגשם. ורמוט. צען אחד רחוק וחזק מדי. ואבו זה. יש הרבה שחקנים עכשיו בכחול. אבל אל היג' הראשון. שים לב בול. כל הרוב הכדורים החוזרים הם מגיעים להפועל פתח תקווה. הפועל תל אביב צריכה לשים לב לנושא הזה. שחקני הקישור הדפנסיביים זה אוחיון וסשה צריכים להתמקם טוב בכדי לקבל את הכדורים האלה. פלח. אבו אליג'ה עכשיו. טוב עד כאן, אבל איבוד כדור, והנה אמיר קורמוש, קורמוש משחרר את זה, ו... עוד איבוד כדור הפעם בצד השני של אלטמן. ליאור סולין היום חסר בהפועל פתח תקווה, חסר בחלק הקדמי. חסר לך ג'ימי? מה? חסר לך האיש הזה למגרש? כן, תשמע, הוא שחקן, שחקן טוב, שחקן... תמיד מסוכן. תמיד מסוכן, יודע, הוא גולר, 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 גולר אמיתי. שער אחד לאסולין בינתיים העונה. השער הראשון של פתח תקווה, בהפסד להפועל באר שבע, האיש שם המחזור השני. והכדור הזה הולך לאיבוד. אז שבעה שערים לעידן ברון, לחבר'ה שלו במחזורים הקודמים, בשני המחזורים הקודמים. מחצית ראשונה בינתיים שהולכת להסתיים בלי שער שלו. ולפועל תל אביב יש, אגב, מחצית ראשונה בחוץ שבה היא כובשת. עדיין לא כבשה שער חוץ העונה במחצית הזו. והנה אלטמן. גוזלן, יחזקאל לבד שם, ממתין לכדור, וגוזלן עדיין איתו. והנה ההפקה של טוקורה. מה, לטוקורה יש לו משחק טוב, גם הוא עולה להתקפות וגם בהגנה עושה עבודה. עצמאות. כן. דור חוגי. אולי יגיע כאן גם דרפיסור. לא נותן צהר. סשה, הוא הווריאן במקרה הזה. אנחנו דקה וחצי לסיום המחצית הראשונה. הזדמנות לשוויון. אבל לא ככה. אולי אורמוש. אורמוש עם הביתה ברגל ימין. זה נעצר. וזה עדיין לא נגמר. קובי מוסה, שישה כחולים ברחבה. כדור של מוסה לא מספיק טוב, אבל זה יהיה כדור של הפועל תל אביב, כשוורמוט עצבני שם, ניסה לצאת למתפרצת של פתח תקווה כמובן. פלח מרחיק, אבל זה נעצר. והנה טוקורה. אולי עכשיו, הפועל תל אביב במתפרצת. דקה האחרונה במחצית הראשונה. תהיה לנו כאן תוספת, ולא תהיה לנו כאן מתפרצת באדום. פתח תקווה נלחמת ולא מבטרת. חוגי חיכה שם לכדור, וזה יחוץ לפתח תקווה. חצי דקה לסיום המחצית הזו.
הנה בא הכדור, כדור טוב, ומי מגיע? טוקורה היה שם. כמעט. מייקל טוקורה פשוט עושה קילומטראז'. כן, גם בהגנה, גם בהתקפה, כמעט ברוב ההתקפות הוא משתתף. דקה של תוספת לסיום המחצית הזו. דור כוכב. פסו. אמבה צ'ימאזי. טוב, אני כבר לא יודע כמה מהלך הזה, אבל אין ספק, גם מבחינת איומים, היא הייתה קצת יותר טובה, לפחות בחצי שעה האחרונה שלה, המחצית הראשונה, ברבע השעה הראשונה, כולל השעה, זו הייתה הפועל תל אביב. צהוב. אדלר, שולף את הצהוב. אבו זייד. זהו זה, המחצית הראשונה מסתיימת עם צהוב. ועם שריקה של חסן אבו זייד. בסך הכל אנחנו מאוד נהננו מהמחצית הזו. נתחיל מהלב. מהלב, הכל מתחיל. זאת אומרת, הוא אולי מרגיש... מאיזה חדר בלב, אבל מהצדדים האלה. לא, הוא מרגיש שהחבר'ה לא מספיק מתאמצים או רוצים או נלחמים. הם מתאמצים. תשמע, יש שיפור לעומת המשחק בשבוע נגד ביתר ירושלים. יש שיפור מדהים. כן, אבל זה לא מספיק, והפועל תל אביב, אם היא צריכה לחזור... הנה הכדור של אוחיון, יציאה מצוינת של קארל. אם היא רוצה לחזור לחודרוב עם שלושת הנקודות, היא חייבת להשתפר בהגנה. הכדור של פתח תקווה. עוד מעט נבדוק גם מה קורה על הספסל של הפועל פתח תקווה. להבין איך מתכונן ברון לעשות את השינוי, אם בכלל הוא צריך שינוי. יכול להיות שלאחד עשר שיובילו אותו קדימה ויעשו את המהפך. ליאו לוי לא היה מספיק פעיל במחצית הראשונה. אולי זו ההוראה של דום, לא לעלות, לא יותר מדי לעלות למעלה, לא להפקיר את הצד. לוי לא תמך יותר מדי. אוי אוי אוי. מירקו עומוש משתלט. יזיד ישר. את שני הניצחונות של העונה השיגה פועל תל אביב בבלומפילד. האם היא מסוגלת לנצח לראשונה בחוץ? לוי, זגורי. עם יוזמה עבור האדומים, זה הולך אל היג'ה, שוב אוחיון, סאשה. הנעת כדור טובה, זה מגיע אל לוי. אבל לוי נסגר, שריף הלך עכשיו. ראשונה טובה לאומוש, וגם את השנייה הוא פותח לא רע עם הפריצה הזו. תראו את אומוש, איזה כדור! חוגי מול השאר! וחוגי פוגש את דני עמוס! איזו יציאה של עמוס! זה עדיין לא נגמר. קובי מוסה מקפיץ, וזה הראש של הירש החוצה. איזה כדור של אומוש, ואיזו החמצה של חוגי. מירקו אומוש פשוט פנטסטי. אין שום ספק, יש לו משחק טוב. מתחילת המשחק הוא בא למשחק, הוא בא טוב למשחק. הוא עושה דברים טובים ומסכן את ההגנה של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב שוב פעם, חור גדול בהגנה של הפועל תל אביב, ועוד מצב של 200%, לא של 100%, החמצה גדולה של הפועל פתח תקווה. כן, אבל בקצב הזה זה יגיע. קשה להגיע לכל כך הרבה מצבים ולהחמיץ כל הזמן. או שאפשר, כמו שאתם רואים כרגע מהפועל פתח תקווה. 11 איומים עדיין
שום דבר לא פגע, והיו מתוך האיומים האלה מצבים טובים. אבל הנה הטעות של אמבה, ועכשיו יש ארבעה שחקנים באדום. גילי ורמוט מקבל את הכדור בתוך הרחבה, ורמוט בועט! עדיפה מצוינת של קאלד רשלר. סוף סוף גילי ורמוט עושה את העבודה, הולך לבד, ובועט את הכדור לפינה הקרובה. לגילי יש היום משחק טוב, הוא בא, הוא יודע שהמשחק הזה הוא מאוד חשוב להפועל תל אביב, הוא בא מוכן למשחק הזה, הוא עושה דברים נכון, שלא בתדירות גבוהה, אבל את שלו הוא עושה וגילי... שוב ורמוט, עכשיו משאיר את הכדור, וזגורי, גוזלן! כלום. בצד השני, אלטמן ניסה להגיע לכדור. חמש דקות, במחצית השנייה, יש כבר מצבים, יש הזדמנויות. ורמוט משאיר את הכדור ללוי, ולוי עדיין לבד, עדיין ליאור לוי, וקצת הגזים. וואי וואי וואי, איך הם עוברים את השחקנים, כאילו אין שחקנים! חסן אבו זייד עדיין עם הכדור. עכשיו יש עליו עבירה של איקנדה. לא, אין תגובה מצד אדלר. לוי, סשה. ורמוט. אין נבדל, אין נבדל של יחזקאל, אבל תוקור הראשון ותוקור הנפגע. נראה מי פגע במי, יחזקאל פוגע בטוקורה ומותח שם את השריר. לא, הוא מתאושש. מה זה, באפריקה רדפו אחריו האריות ונמרים והוא יצא מזה טוב. מה, לא יצא מהתקל הזה טוב? הנה הספסל של הפועל תל אביב. תום אלמדון, חטב עוביידה, שי אבוטבול, שון מלכה, רמזי ספורי, שלומי אזולאי וגיא לטוק. זה הספסל באדום. בינתיים נדמה לי שאדום לא יאמר לעשות חילוף. ספסל של פתח תקווה, אולי שם כדאי להתחיל לחשוב על חילוף, אורל כהן, השוער יחד עם סגיב כהן וסאקו קונדה, ריף פרץ, אמירן שקלים, עומר שרבי, זה הספסל בצד השני. שם, כן, כנראה יהיה כאן חילוף, כנראה יהיה כאן חילוף. סגיב יחזקאל, הוא יכול להמשיך, ומיד מיד ייכנס רמזי ספורי. טוב, יחזקאל בינתיים אחראי על הרגע הגדול של ההתמודדות הזו. ואנחנו מודים לו על כך. שער היחיד בינתיים. לא, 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 מה פתאום חילוף? מה פתאום חילוף? הוא לא רוצה. אבל הרגע, אנחנו ראינו שכן. הנה, רמזי ספורי מקבל מדום את הסימן שעוד לא. גוזלן נשלח עכשיו, תוקורה שעה, ותוקורה מסתבך. לא ראה את גוזלן מגיע. חסן אבו זייד. פועל תל אביב עם ליאור לוי. ורמוט. ש...
שוב פעם סגיב סובל מכאבים. אבל אנחנו רואים שאגב, חזקאל, מה רוצה, תגיד לי מה רוצה דור כוכב מחזקאל. הנה מגיע החילוף. זיו, מה קורה שם? כן, אז מה שכבר ראינו קודם לכן, סגיב יחזקאל שנפצע וסוחף רגל, ישר קרא לו אסי דומב, שאל אותו, אתה יכול להמשיך? ברגע שהוא ראה שרמזי ספורי עומד להיכנס, הוא אמר לו, אני רוצה להמשיך, ניסה עוד שתי התקפות, ופשוט אומר לספסל, אני לא יכול. והנה ספורי שפשוט שיחקו בו, הלוך, חזור, הלוך, חזור, עכשיו הוא נכנס למגרש. טוב, אז אסי דומב הייתה איזו תנועה שלו של חכה חכה, אבל הוא כנראה לא חיכה והחליט כבר לפני הסימון של יחזקאל שהוא יכול להמשיך, שהוא רוצה לעשות את החילוף הזה, כמו שיחזקאל היה טוב. היה כן, היה טוב מאוד, עשה עבודה מצוינת, ניסה כל הזמן לאיים על השער, הגיע חוץ מהשער, הגיע לעוד איזשהו מצב, רק הבעיטה לא הייתה מספיק מדויקת, אבל שחקן כישרוני ויש לו עתיד. הופעה שלישית העונה של רמזי ספורי, והנה דור כוכב, והנה כדור קרן. המשחק עדיין עם קצב טוב, קצת יותר חם עכשיו, שחקני הפועל פתח תקווה לא רגועים, אבל עדיין מצליחים לייצר את הקרן השביעית. הירש נמצא שם, גם חוגי. הנה, גם דוקורה מגיע. דוקורה תמיד מסוכן. והנה בא הכדור. נגח לו ב... לא, הנה, אנחנו רואים... תסר יפעלך קצת היסטרי, אבל ראינו את טיקנדה... ראינו אותו מגיב. אז קודם כל טוב שהוא מגיב. שימו לב איזו כניסה של דוקורה. לא, בכתף, בכתף, בכתף. זה לא נראה קל. אנחנו מזמינים אתכם לבחור את השחקן המצטיין, להשתתף בבחירה שלנו בערוץ ספורט אחד בפייסבוק. אחד מכם הצופים יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. קבוצת חג'אג' הבונה את מגדלי הארבעה, מגדלי המשרדים היוקרתיים בישראל. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה. מימין, איפקו דיילי, משמאל גם, אין מתחרים. המסחרית היחידה במשקל של עד 7 טון. אלון, מה שלום ברון? תשמע, עידן ברון בסדר, אבל ראינו פה קודם משהו לא כל כך יפה בין כשסגיב יחזקאל יצא החוצה, קובי מוסה האיץ בו לצאת החוצה, ממש דחף אותו ככה עם הגוף, ומורדי דדון, המאמן של הפועל תל אביב, ביקש מקובי מוסה להירגע, קובי מוסה החליף איתו דברים לא כל כך יפים, לא משהו שהיינו שמחים לראות. מעבר לזה, בא כבר כמה פעמים עלה למעלה, הספסל של הפועל פתח תקווה, מבקשים ממנו, אל תעלה, תישאר למטה, בכל פעם שאתה עולה, יש לנו התקפה מתפרצת בצד שני. הנה קובי מוסה, האם הוא יודע גם להעביר כדור טוב, או רק לפטפט פטפוטים מיותרים עם דדון? נראה שהאופציה השנייה. קנדה, ורמוט. גם קובי מוסה, כמו אבו זה, כמו אלטמן, אבל בעיקר מוסה, זה אקס של מכבי תל אביב, שלא, לא נהנה, לא ממש מסמפת את הפועל תל אביב. אז המזג חם שהוא פוגש את האדומים, וזגורי עכשיו. והנה מגיעה ביתה. והנה מגיעה עדיפה. זאת תהיה קרן. ביתה לא מספיק חזקה של רמזי ספורי, אבל הוא מצליח לסחוט את הכדור, את כדור הקרן.
רמזי קוראים לו לא ספורי, רמזי ספורי. כולם קוראים לו ספורי, אבל זה טעות. אני מעניין אותי, אמא שלו קוראת לו ספורי, אז אנחנו נקרא לו ספורי. אמא שלו קוראה לו ספורי. אז זהו. גם אמא שלו ספורי. נכון. הולכים עם האמא. דור כוכב. עכשיו חסר נבוזה. הכדור של מוסה. למוסה יש שלושה, הנה הכדור ננקח מצוין! שוב הפועל פתח תקווה מאיימת, שוב הפועל פתח תקווה מתקרבת. חוגי, עוד לא. אתה יודע מה, הם באמת לא צריכים חינוך. הם לא, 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 הם משחקים טוב, הם מגיעים למצבים, הם מסכנים את השער, והנה, דוקורה עולה, ועכשיו הביתה של חסן אבו זייד. דני עמוס לוקח את זה. ותראו את גוזן עכשיו נכנס לתוך הרחבה. וואו. שמע. גוזלן לוקח את הכדור ורץ לכיוון השער, אבל אף אחד לא בא לעזור לו. במקרה הזה, ונפל עם, גם עם טוקורה, שיש לו משחק מצוין היום. ועוד שחקן שבא לעזור לטוקורה, קשה מאוד נגד שני שחקנים. טוקורה מעביר את הכדור, לא מספיק טוב. חזק מדי. הנה החילוף שזגורי יוצא, זיו. כן, כן, זגורי. זגורי, אמרנו כבר מתחילת השידור שלא היה שבע רצון ממנו, אסידום נתן לו בפתיחת המחצית השנייה, ובסופו של דבר מחליט להחליף אותו, להחליף את שי אבוטבול, מה שישחרר את משה אוחיון טיפה יותר קדימה. זה החילוף השני של אסידום, שי אבוטבול נכנס, וזה קישור מעובה, קצת פחות התקפי. כן, אין ספק שזה פחות התקפי. יוסי אסידום כנראה רוצה יותר לשמור. הנה דור כוכב. דור כוכב לא מצליח להעביר את הכדור. רוצה לשמור, אבל זה יכול להיות טוב ויכול להיות גם לא טוב. כי אתה להפועל פתח תקווה יש. הנה, זה יכול להיות עכשיו לא טוב, אלטמן. תשמע, אלטמן כביכול מחליף את ליאור אסולין, אבל הוא משחק בעמדה אחורית, הוא לא החלוץ המרכזי היום של הפועל פתח תקווה. חוגי משחק לפניו, ואלטמן בעצם משחק ה-second strike. האמת ששלושתם, גם חוגי, גם אלטמן וגם גם הירש, שלושתם צעירים, מוכשרים, רצים, עושים הרבה, הרבה מאיימים על השער של דני עמוס. הזמן כנראה רץ כשנהנים, כי אנחנו כבר 18 דקות במחצית השנייה, והאם גילי ורמוט יעשה עכשיו את הקסם? לא, אבל יש עבירה ויש כרטיס צהוב. אדלר שולף את הכרטיס ובא, אומר לו תודה רבה, כי זה היה יכול להיות גם יותר מכרטיס צהוב, אבל הצהוב מוצדק. למרות שיש שופטים שעל מכת הקראטה הזו היו, כן, אולי מוציאים משהו אחר. אבל אולי לא נתן לו, לא נתן לו כרטיס יותר כהה בגלל התספורת אולי. נכון, אדלר מאוד התרשם מהתספורת שלהם בתשימה הזו. הנה שי אבוטבול. לוקח את הזמן. אבל לא יודע לבעוט כדורים כאלה.
ולאבוטבול יש גם את אופציית ההגברה, זה מה שהוא עושה. סשה ופלח, אבל אף אחד לא מגיע לכדור. עדיין 1-0 להפועל תל אביב, כשאנחנו נכנסים אל הדקה ה-20 של המחצית השנייה. הפועל תל אביב מנצח, הטיול ה-10 נקודות. הכדור של אל-היג'ה. ורמוט. והנה הכדור אל גוזלן, גוזלן לא מגיע, אבל עכשיו ההזדמנות, צפורי! עוד ניסיון שלו, הנה! לא. וואי, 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 הזדמנות גדולה. גלט רשלר לוקח גם את זה, ורמזי צפורי. לא מבקיע. איזה טעות, איזה טעות בהגנה של הפועל תל אביב. עכשיו ההגנה קצת יותר מאורגנת, והכדור הולך רחוק רחוק. שחרים. הקצב טוב. התקפה לצד הזה, התקפה לצד שני, בעיטות לשער. הנה, טוקורה לא מגיע. ושימו לב, פעם אחת, ועכשיו הפעם השנייה, הזדמנות גדולה. היה רמזי ספורי בכדור השני, רמזי ספורי שמאלי במקור. בכדור השני, במקום לבעוט עם ימין, יכל לבעוט עם שמאל אפילו, ויכל לעשות מזה הרבה יותר. כן, אבל זה לא קרה. ניצחון החוץ האחרון של הפועל תל אביב היה בעונה שעברה, 3-1 על בני סכנין בפלייאוף. האם זה יקרה היום? הנה הכדור של מוסא. לא טוב. ובינתיים, עוד פריצה מצד שמאל, והנה הכדור של חוגי! מה עוד תבקש, אדון חוגי? איזו החמצה, פועל פתח תקווה, ראויה לשוויון. אבל אם לא מבקיעים ממצב כזה, אז לא, אז אין שוויון. מה שצריך להדאיג את אסי דום, מרכז ההגנה. מרכז ההגנה, תראה כמה חורים יש שם, כמה פעמים מגיעים למצב של הפקעת שער מקו החמש. אם לא ייקחו את זה ברצינות, את העניין הזה... תראה, מדובר על הניסיון ה-17 לעבר השער של הפועל תל אביב. מדהים. רק ארבעה אמנם למסגרת. במצבים של גולים, של 100% גולים. כן, היו לפחות 5 או 6 כאלה הזדמנויות של 100%. הפגיעה של אלטמן, בדרך כלל שחקן הוגן. אבל במערכת השיקולים של השופט, אין לו את העניין הזה של שחקן הוגן. יש מה שהוא רואה. הוא רואה עבירה. הוא רואה עכשיו את גוזלן, אבל הכדור לא מספיק טוב. עוד מעט חילוף אחרון. והפועל תל אביב. ובינתיים פתח תקווה. אל-היג'ה מנסה לעצור, לפי יחסים רגע, זאת היא הקרן. קרן מספר... מה מצב הקרנות? 10, קרן עשירי. של הפועל פתח תקווה. צ'יט. אנחנו רואים את שון מלכה כבר מוכן, ואנחנו רואים את כדור הקרן, שיעלה עכשיו. מגיע מלכה. משה אוחיון מפנה את המקום שלו. אז זה בעצם שוב חינוך שמחזיר
מחזיר את הפועל תל אביב למערך שבו פתח יותר, טוב. כן, יותר התקפי, מוציא דפנסיבי, מכניס התקפי. אבל לא, אני בטוח שגם יבקשו ממנו לשמור יותר, להישאר יותר ככה במרכז השדה, ושלא יהיו טעויות. אסידום רוצה לרענן, וסיים את מכסת החילופים שלו. אנחנו נכנסים אל הדקה ה-70 של המשחק. ספורי נפגע. נפגע ביד, יכול לרוץ. וזה מה שהוא יעשה. טוב, רק 1-0. אחרי 70 דקות שנסגרות אוטוטו, שון מלכה עם כדור ראשון. תראו את המהלך ותראו את הפריצה של אל-היג'ה, אבל כדור לא טוב. הרג אותו. הוא מקבל. תשמע, אני... יכול להיות שאני עליתי על מה שקרה, שפתחתי לך 5 שערים לשלב מוקדם מדי, וניחסתי את כל העניין פה. אני סולח לך. אבל מתאים לנו פה. כן. האמת ש... במיוחד הפועל פתח תקווה. במיוחד הפועל פתח תקווה הגיעו להמון המון המון מצבים והחמיצו. יום שני הפועל תל אביב פוגשת את מכבי תל אביב בדרבי. אחר כך היא תצא למפגש חוץ מול רעננה, ומיד אחר כך היא תערך את הפועל באר שבע. 3 משחקים לא פשוטים בכלל. ומשחק הגנתי כמו היום נגד מכבי תל אביב, זה יכול להיות לא טוב. נכון. ואחר כך, אחר כך מעלה, היא תגיע לסמי עופר להתמודד במכבי חיפה. בקיצור, חודש נובמבר מעניין יהיה לאסידום וברקוביץ'. חודש קל. ממש. איך שזה נראה כרגע, איך שנראית מכבי תל אביב כרגע, פה תל אביב, למרות שהיא כרגע בעמדת ניצחון, צריכה להיות מודדת. לקראת הדרבי. פסו, כדור של חסן אבו זייד, פתח תקווה מחפשת שוויון. כל המשחקים שלה הוכרעו עד כה העונה. הרגע היא חותמת על שוויון. העובדים הכחול מעודדים. הנה אחוזי החזקת הכדור די דומה. בכלל המשחק הוא די שקול, למרות שמבחינת הזדמנויות פתח תקווה שולטת. והנה המתפרצת של הפועל תל אביב. הפוטבול מוביל את זה, הכדור של ליאור לוי. וללוי אין אופציה עכשיו, יש לו אופציה קרובה. פתח תקווה כבר מאורגנת. עכשיו מביטים ימינה, והנה הכדור של ורמוט. לוורמוט יש את אל-היג'ה מצד ימין, והנה הכדור אליו, ואל-היג'ה עם מסירה! וואו. ההתקפה הזו הלכה מצוין, אבל הייתה שם רגל של אמבה. שוב הפועל תל אביב. אבוטבול. גילי ורמוט. עכשיו אל העומק. עדיין ורמוט, הנה גילי ורמוט, יכול להעביר את הכדור, עכשיו עושה את זה אל מלכה, ולמלכה בתוך הרחבה, יש אופציית ביתה, זה מה שהוא עושה! הכדור הולך לקרן. כל כדור שמגיע לגילי ורמוט ב-20 מטר האחרונים, הוא מסכן, הוא עובר שחקנים, הוא תמיד יודע לבשל, למצוא את השחקן החופשי, ופה במקרה הזה שון מלכה עושה נכון, הוא כיף, הוא עובר את השחקן ובועט לשער, אבל השוער במקום. כדור הקרן. שי אבוטבול, סשה שם, 4 אדומים בסך הכל. הכדור יוצא אל מלכה. ומה מלכה עושה? צריך להסתבך עד כדי כך. דני עמוס. אבו זייד. הירש, עד כאן טוב, וזאת תהיה כן.
שחר הוא שמנצל את כוח הפריצה שלו שוב ושוב. קרן עשירית. סיפרת לבנן ברון שיש לו ספסל, הוא יכול להשתמש בו? תשמע, האמת ש... הקצב טוב מבחינתו, מגיעים למצבים, הם עושים תנועה, מסכנים את השער של הפועל תל אביב, הם עושים דברים טובים. הנה עוד דבר טוב, לא, הכדור שלי כן, בראש, מרחיק אותו. אז אין אף אחד על הספסל שאתה אומר, אולי יכול לעשות פה איזה שינוי, עבור פתח תקווה. שבראש, גיא דיין, היה אמור לפתוח וחוגי לעלות מהספסל. אבל חוגי פתח בהרכב על חשבון גיא דיין. ונראה שברון לא רואה איזה מישהו שיכול לשנות עבורו את העניין ואת המשחק. וורמוט מנסה להגיע מול אורמוש. אני חושב שטעות של אדלר במהלך הזה, כן, ואדלר... תיקן, תיקן. גדולתו של אדם להודות בטעות, והוא תיקן את זה מיד. בסך הכל משחק טוב לאדלר היום. גוזלן פנוי, אין שם נבדל, והנה הפועל תל אביב, אחד על אחד, זה כנראה די מפחיד את גוזלן, כי הוא לאט, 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 מלכה מצטרף. לא, זה קצת בעייתי. איזה מין חלוץ זה שרץ ככה כל כך לאט, שהיה לו מצב כל כך טוב. לא, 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 הוא רחוק מהשאר בפינת ה-16, זה לא... אם היה איתו עוד שחקן של הפועל תל אביב, הוא היה מוצא אותו. הוא היה באחד על אחד, הוא פשוט חיכה, זה לא שהוא היה מול שניים שלושה. חסן אבו זן, אליג'ה מתערב, ועכשיו ורמוט, משחק מהר, יש לו את גוזלן, גוזלן מגיע לכדור, וגוזלן! בחוץ! עכשיו גוזלן עשה את משהו טוב בו, לחמוק, להגיע, לבעוט בנגיעה, אבל להיות טוב באמת, זה לדייק. זה כמעט, זה כמעט. תשמע איזה תנועה, תראה איזה תנועה יפה הוא עשה, הוא עשה הכל מושלם, רק הבעיטה האחרונה לא הייתה מדויקת. איזה מצב להפועל תל אביב, המצב שלה במחצית השנייה, ועכשיו שוב. יש לנו פה משחק עם הרבה מאוד אירועים. יש קצב טוב. זה היה הניסיון ה-11 של הפועל תל אביב. מלכה. גילי ורמוט. מנעת הכדור עם הבוטבול. רמזי ספור. וליאור לוי. ללוי יש רק את גוזלן. והנה סשה מתערב, אבל סשה לא מוצא את הכיוון. אמבה, צ'ימאזי, הכדור אל תוקורה. ושוב הפועל תל אביב. פתח תקווה אולי קצת מתעייפת. בדקות האלה, הפועל תל אביב שעשתה כבר שלושה חילופים, נראית יותר העננה. והנה ספורי. ספורי מסתובב יפה, וספורי בועט לא יפה. הנה חילוף, ודור כוכב הוא זה שיפנה את המקום שלו. אלון, אנחנו איתך. דור כוכב יוצא, קצת התעייף, סגיב כהן נכנס במחזור הקודם נגד אשדוד. סגיב כהן נכנס ומיד כבש שער. אולי זה מה שבטח תקווה רוצים שיקרה, בטוח זה מה שרוצים שיקרה. אכן, אז בואו נראה אם זה יקרה. יש לו 12 דקות לאדון כהן. סגיב כהן. ההופעה החמישית שלו, כולן כמחליף. בסוג המשחק הזה עכשיו ג'ימי מתאים להפועל תל אביב, אם משחק את הנעת כדור. להחזיק את הכדור, עוד פס ועוד פס אחורה ולהחזיר כדור לשוער, אבל שלא יעשו את הטעויות של שבוע שעבר. יש להם קצת יותר ביטחון, אני מניח. והנה הכדור הולך אל מלכה. ובא, נפגש שם ביד, הוא על הדשא, ועכשיו הגיע הטיפול. הנה, תוקורה מקים אותו.
טוב. אטלט, על הרגליים. חסן אבוזה. פתח תקווה מנסה. הירש מקבל את הכדור. ולהירש יש מהירות, ויש לו צעד אחד חזק מדי, מגיעה אחת מיותרת מדי. הזמן רץ עבור פתח תקווה. במחזור הבא תצא לנתניה. לגבוש את מכבי נתניה, אחר כך היא תארח את קריית שמונה, ואז תיסע לסמי עופר לשחק מול הפועל חיפה. ובינתיים יש כדור קרן. כל המשחקים האלה מול שתי קבוצות שמתמודדות מולה בתחתית, נתניה והפועל חיפה בחוץ, מול קריית שמונה בבית, אלה לא משחקים פשוטים, אבל משחקים אפשריים. אפשרי לקחת נקודות בכל אחד מהם, גם מול קריית שמונה כאן במושבה. הנה הכדור של סגיב כהן. אלטמן. יש עבירה. האם הפועל תל אביב יודעת לשמור על היתרון הזה של 1-0 ולהגיע למספר דו ספרתי של נקודות אחרי המחזור השישי? ברחבה הרבה כחולים, 8 במספר, הכדור אל אבו זייד, אבל יש כדור קרן. איקנדה מרחיק. הנה עולה כדור הקרן, הרבה כחולים, אבל הכדור של הפועל תל אביב. הוא צריכה לנצל את זה למתפרצת. תראה את שון מלכה, תראה את שון מלכה לבדו, אבל גילי ורמוט מתמזמז עם הכדור ומאבד אותו, אבל חוטף. הפועל תל אביב. עכשיו שוב, עם סארי פאלח שחוזר לעמדה שלו, כדור של הפועל תל אביב, אבל לבר ראשון, ועכשיו, זהו סגיב כהן. אל מוסה. קובי מוסה, מעביר כדור, ושוב מוסה מגיע, ויש לו 3 אופציות. תנועה טובה של מוסה, יש לו כושר גופני טוב, אבל אין לו דיוק במהלך הזה. חוגי וגוזלן מאיימים היום, אבל אף אחד מהם לא כבש. מי שכבש כבר יושב על הספסל זהו יחזקאל. הכדור מורחק על ידי אבוטבול. ושוב, הפועל פתח תקווה. 8 דקות נותרו. כהן. אוי ובוי. והנה מוסה, יש עבירה. אני עולה בי מצפני שם על המהלך הזה, על השריקה הזו. אולי עכשיו הפועל פתח תקווה תנסה למנוע מהפועל תל אביב ניצחון חוץ ראשון העונה. זהו עמרי אלטמן. הנה בא הכדור שלו ודני עמוס יוצא ויש עבירה עליו. הייתה עבירה עוד קודם לכן. כן. ודני עמוס נפגע במהלך הזה, 2 שחקנים של הפועל תל אביב נפגעים במהלך הזה, בואו נראה. פלח. אני לא ראיתי את פלח, פלח. למה פלח פגוע? פלח לא, דני עמוס, כן, דני עמוס ביציאה פגע פה. כן, הנה דני עמוס וכמה מהצלות שלו. בינתיים... והיו לו כמה היום. כן, בינתיים... הוא מחפר במשהו על התצוגה החלשה מאוד מול ביתר ירושלים. זו הייתה הצלה גדולה. כן, כן, כן. והנה עוד אחד. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לערוץ ספורט אחד בפייסבוק ולהשתתף בבחירת השחקן המצטיין. אחד מכם יזכה בנופש בקלאבות אל אלעד.
קבוצת חג'אג' הבונה את מגדלי הארבעה, מגדלי המשרדים היוקרתיים בישראל. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה. מימין, איפקו דיילי, משמאל גם, אין מתחרים, המסחרית היחידה במשקל של עד 7 טון. טוב, מטפלים בדני עמוס, וג'ימי צריך לזכור, אין לאסי דום חילוף, אין להם חילופים. וזה מעניין, יהיה לראות איך הסתדר דני עמוס בדקות הקרובות, הוא לא הולך לצאת. זו הפגיעה, ודני עמוס עכשיו עם הרבה לחץ על הכתפיים שלו ועם כתף פגועה. ותהיה כאן תוספת של לפחות 5 דקות. מצב לא נעים עבור דני עמוס, עבור הפועל תל אביב. אבל עמוס ממשיך. סשה. כן, עמדי הפועל פתח תקווה מביאים את דעתם, הם בטוחים שעמוס עשה הצגה, אני ממש לא מסכים. אילי ורמוט עם סיכון, אבל הוא יוצא גדול מהמהלך הזה, וגם מזה, ועכשיו הבוטבול עם הכדור, גוזלן רוצה את זה. בצד שמאל שון מלכה. רמזי ספורי שם, עכשיו הבוטבול, ספורי. והנה עיבוד כדור, אבל גלישה טובה של ליאו לוי, ושוב ספורי, מלכה מקבל את הכדור, הוא לא בנבדל, גוזלן ממתין, הכדור הזה מגיע לוורמוט, וורמוט, אבוטבול, עכשיו גם אל היג'ה מגיע, ואל היג'ה עם הכדור. נמצא שם. פסו. טוב, היה רוצה לראות כדור שני ברשת כדי להירגע. שרי פלח. תשמע, עם בצ'י מזי, לא מרחם על אף אחד. תשמע, הלך לכדור נקי, לא הייתה עבירה, יותר גבוה פשוט. מסכים איתך. ושון קיבל איזה ליטוף קטן. דני עמוס. ושחקנים של הפועל תל אביב מחכים שם לכדור. אבוטבול. הולך קדימה. אבל היג'ה במחצית השנייה, ראוי לציין, עולה הרבה יותר מאשר בראשונה. כן. גם ליאור לוי. בינתיים בואו נשמע את זיו. מה קורה שם אצל דום? דני עמוס נחת לא טוב על כתף ימין ונענק מכאבים, אבל גם הוא יודע שאין יותר חילופים להפועל תל אביב. כפי שציינתם, אם היו חילופים, ללא ספק היינו רואים את תום אלמדון נכנס לשחק. והנה ורמוט עכשיו, ורמוט עדיין עם הכדור. כן, ו... סולוקס! גילי היום בא למשחק, גילי גם בישל את השער וגם הכין כמה בעיטות לשער, רק פשוט מאוד, שחקני הפועל תל אביב, שתשמע, כדור כזה, זה לפחות תבעט למסגרת, אבל הם לא מספיק מרוכזים. כן, משחק עם 31 ניסיונות מצד שתי הקבוצות, זה יפה מאוד. כן. למרות שרובם לא מדויקים, אבל... בסדר. 11 היו למסגרת, זה בסדר. עצם זה שהם תוקפים ומנסים להגיע. אגב, הפועל תל אביב הגיע ל-13 מצבים, 7 מתוכם היו למסגרת. זאת אומרת, פחות מצבים, אבל יותר דיוק. זיו. זיו?
כן, רק נציין שכמעט ראינו כאן תקרית, אם אתם זוכרים את תקרית הנעל של יואב זיו, אז כמעט היה כאן תקרית הבקבוק של אסי דום. דום מתעצבן לאחר אחת ההתקפות של הפועל פתח תקווה, מסתובב, בועד בבקבוק לכיוונו של עידן ברון, כמעט ופוגע בו. אלון יפת, השופט הרביעי, מגיע ומזהיר את אסי דום. ועכשיו יש כאן עבירה של מבצ'י מזי וכרטיס צהוב שני. ביי ביי אמבה. מה, הוא משחק חזק, הוא בחור חזק, הוא מגן טוב, אבל זו עבירה שמחייבת צהוב, גם הקודמת חייבה צהוב וחצי, ומבצ'י מזי אומר שלום, שימו לב, זו פעם אחת, עבירה על ספורי, ובפעם השנייה שאנחנו לא רואים כאן, זו העבירה שמזכה אותו בצהוב, כן, וזה הצהוב הראשון. ותראו מה קורה עכשיו, ליקנדה עמוס יוצא בגבורה. נשמע. כתב גבורה, אבל הרגליים עובדות יפה. עוד כדור ברחבה עכשיו. הפועל פתח תקווה מנסה בעשרה שחקנים להשיב שער ממול ולהשוות, אבל הצד השני הייתה שם התקפה, הפועל תל אביב עוזרת עכשיו להפועל פתח תקווה, היא עובדת לאחור, ויש כאן שש דקות של תוספת זמן. והנה בא הכדור, עמוס לוקח את זה. רמזי ספורי. וספורי מסתבך, תגיד, מה קורה עכשיו לשחקני הפועל תל אביב? ועכשיו זה יכול לעלות ביוקר, הנה הביתה בחוץ. תל אביב מנסה לעזור להפועל פתח תקווה להשוות. הם עושים מאמצים גדולים במקום לשחק ולהחזיק את הכדור, במקום לא לעשות שטיות בדקות שנותרו, וגם פתח תקווה עם עשרה שחקנים, אז הם ממשיכים את השטיות ונותנים את הסיכוי הזה להפועל פתח תקווה, אולי ישבו. עכשיו יהיה הרבה יותר קשה להפועל פתח תקווה, אבל אנחנו רואים שפועל תל אביב, הלחץ עושה את שלו, ובדקות האלה מאבדים כדורים. חמש דקות נותרו. ליאו לוי. הפועל פתח תקווה לוחצת טוב. ושוב הכדור שלה. סגיב כהן. לכהן יש את מוסה, ומוסה מגיע לכדור. נדמה לי שהרגליים של הפועל תל אביב, ששחקני הפועל תל אביב די כבדות בדקות האלה. נכון, למרות. רמזי ספורי מנסה להגיע, והנה הכדור ניווט. זה מגיע לשחר הירש. ולהיר שיש את רגל ימין, עכשיו בשמאל, עכשיו מגיע הגבה וכדור קרן. שחקני הפועל תל אביב לא מתפקדים עכשיו. הפועל תל אביב עם 11 שחקנים ולא מתפקדים, והרגליים שלהם כבדות כמו שאמרת, ויש לה, עשו שלושה חילופים גם. הקרן הפועל פתח תקווה עם 10 שחקנים, וכמעט רוב השחקנים. הנה בא כדור הקרן. כן, ממש לא מרגישים שיש שחקן אחד יותר להפועל תל אביב. תראו מה קורה לי, קנדה. הנה עוד חילוף. חצר נבוזק יצא עכשיו, ריב פרץ נכנס. עוד שחקן רענן. ריב פרץ, שהוא לא ממש שחקן התקפה, אבל הוא שחקן שיכול לעלות לכדורי גובה. אולי זה מה שרוצה להשיג עידן ברון, בדקות שנותרו. ויש עוד יותר משלוש דקות, זה הרבה זמן. בעיקר כשאנחנו רואים את היריבה בלחץ. גוזלן לא מצליח לחטוף. כרטיס צהוב מיותר מאוד מבחינתו של גוזלן. ריב פרץ. כדור ארוך, לא מגיע אל הכתובת, אבל שוב שחקן בכחול ראשון, זהו סגיב כהן. ועכשיו, שחר הירש.
לא מצליח לעבור את אל-היג'ה, מצליח להעביר את הכדור לאלטמן, ואלטמן בתוך הרחבה מופל, אדלר אומר, אין פנדל. והיציאה קדימה של שון מלכה, ולמלכה אין עזרה. הכדור של הפועל פתח תקווה, שחקני הפועל תל אביב לא מצליחים לעבור את החצי עכשיו, ותוספת הזמן, הם בלחץ, הכדור של מוסה מצוין, והנה הזדמנות, אבל אין שם. רגל מסיימת, שחר הירש. הוא יכול עכשיו לאסוף מזה שוויון, והכדור עכשיו חזק מדי. למה הפועל תל אביב לא מחזיקה את הכדור? למה הם... כל מהלך של הפועל תל אביב עכשיו לא מדויק. מוסה, שתי דקות. ריף פרץ, מצליח להחזיק את הכדור יפה. מירקו אורמוש, הפועל פתח תקווה עם שחקן אחד פחות, אבל עם המומנטום עכשיו כדי להשיג את השוויון. אלטמן, ארבעה ברחבה, גם פסו עלה עכשיו לעזרה, גם סגיב כהן שם, והכדור בתוך הרחבה, ועכשיו אלטמן מעביר את זה, ואולי כאן הייתה עבירה, נדמה לי שהייתה כאן אחיזה מחוץ לרחבה, העבירה הייתה מחוץ לרחבה. נתן לו חוק יתרון, אבל המשיך לתוך הרחבה, והוא מעט קצת ולא יכול להרים את הכדור כמו שצריך. אבוטבול סוחט את העבירה. אבוטבול יש לו ניסיון, ימשוך את זה כמה שאפשר. נשארה עוד דקה ורבע. הנה, קודם כל העבירה מחוץ לרחבה, אלטמן אולי היה צריך ליפול, לנסות לסחוט את זה, אבל הנה, בואו נראה את רגע המחלוקת הזה. לא, שום דבר. שיפוט טוב היום. אין ספק. זיו אדלר במשחק טוב, שלט במשחק, וגם לא היו בעיות מיוחדות. תמיד קרוב לאירועים. כן. אין תלונות. ועכשיו, הפועל פתח תקווה תצא לדרך. חצי דקה. האם הפועל תל אביב תשמור על היתרון המזערי מהדקה ה-15? איקן, אתה משאיר את זה לדני עמוס. עמוס לוקח את זה. מגיעה כאן להפועל פתח תקווה עוד דקה אחת לפחות, אבל הם עייפים. הם לא כבדים ונרגשים כמו שחקני הפועל תל אביב, אבל הם כבר עייפים, השחקנים בכחול. בכל זאת הזדמנות, הכדור של סגיב כהן, הרחקה של אבוטבול, ועכשיו תם הזמן שהקציב אדלר, הוא צריך להוסיף עוד כמה שניות. בכל זאת הייתה כאן הפסקה בתוספת. נראה לי שזו התקפה לחרומה. אז הנה כדור החוץ של טוקורה, כדור ארוך, וזו ההזדמנות. ועכשיו אלטמן מנסה ולקח את הכדור לאלטמן. ריף פרץ, והשריקה מגיעה. הפועל תל אביב בכוח, בקושי, בשיניים, יוצאת עם הקופה, עם שלוש הנקודות, ויש לה כבר 10 נקודות בליגה שלנו, אחרי 6 מחזורים. הפועל פתח תקווה, נדמה לי, יכולה לצאת מאוכזבת, אבל גם מעודדת.